בוקר טוב, צהריים טובים, אחר צהריים טובים, ערב טוב, לילה טוב, איפה שאתם לא נמצאים בעולם. שלום, שלום, אני מלחמה אמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה, מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים, היום אני רגוע, אני לא כועס, אני לא עצבני. אני פשוט נהנה מהמצב, נהנה, מסתכל מהצד, מנסה להבין. אם הוויקס יורד, זה אומר שאין מלחמה, אם הביטקוין יורד, זה אומר שיש מלחמה, הרוסים עושים את מה שאמרו שהם יעשו, יחממו את הגזרה ויאשימו את אוקראינה. לא מבין מה קורה היום, קטעי? לא מבין למה אינווידיה ירדה, היו לה תוצאות מצוינות. יכול להיות שפשוט יש יותר מוכרים מקונים? יכול להיות שכל מה שצריך זה לקחת את הצ'יל פיל, pill, לשבת אחורה. לקרוא את התוצאות ולהגיד, יש חברות מעולות בוול סטריט שכרגע נותנות לנו הנחה. אז אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה, ואני אעלה את הבאנר ואני אעשה ככה כדי להראות לכם שאני לא יועץ פיננסי, רק דמות ביוטיוב. אז על מה נדבר בלייב הזה? קודם כל נסתכל קצת מה קורה, פרי מרקט גיינרס, מי מתקדם, מי לא מתקדם, מי מה, מו. 42,200 לביטקוין, ויקס יורד, לא בטוח מלחמה, כל מי שפה מכותב מלחמה. בעיקר, מה שיש ביום שישי זה פקיעת אופציות. זה תזכרו, וזה תמיד מייצר וולטיליות בעיקור, בעיקר כשזה אופציות חודשיות. מישהו פה גם כתב ש... אה, איך קוראים לו? פוטין גם הולך לעשות את זה מסיבת עיתונאים? איך הוא תדעו, אני יודע, אני לא עוקב אחרי כל המסיבות עיתונאים, זה פשוט פסיכי לחלוטין. אז בואו נראה מה קורה. בואו נעביר למסך ונראה מה קורה, יש לי ענייני בטריות בשבילכם. אז הנה יש לנו מסך, כך נראה S&P, נכון לבוקר זה, תראו איך אני רגוע, קול שקב, שקב, קול שקט, ממש כמו כמו שדרן רדיו אמיתי. אז זה S&P שאתמול נסגר ירוק, כרגע הוא במינוס חצי אחוז, שצריך להגיד, עם כל הדרמה, מינוס חצי אחוז, אפשר לקחת את ה-chillp לבוקר, דאו ג'ונס מינוס 0.46, QQQ דהיינו הנסדק 0.77, אני אעלה לדעתי, לא יודע אם מחר או מחרתיים, מתישהו בימים הקרובים, משהו קצת מדאיג על הנסדק. אני הבחנתי במשהו בדוחות, בדוחות, בגרפים איזה דוחות. ביטקוין 42-200, ויקס 25, אני מזכיר לכם, מעל 30 בלאגן, מתחת ל-20 רגיעה, זהו. מה עם נאנסי פלוסי? אתם כותבים פה על נאנסי פלוסי. אמרתי לך, נאנסי פלוסי נפגשה עם בנט. חברים, כל מה שצריך לדעת זה במי במה המשקיעה. אתם יודעים, באתר טרדיטיקס יש, לא יודע איפה אני אמצא, בטח לא אמצא את זה עכשיו. לא משנה, יש באתר טרדיטיקס, שאני מראה לכם תמיד את המרקט גיינרס ולוזרס, יש, בוא נראה אם אני אמצא את זה, יש את זה איפה, הנה, הדג'יז, לא, פוליטיקס. יופי, קונגרס אנד מרקט. איך ברחתי מהמדדים? אני לא יודע, אבל נחזור לשם. זה שקיפות. ככה יודעים מה כל אחד קנה, ומה כל אחד מחר, ואם הוא מורווח או לא מורווח, אם הוא מופסד או לא מופסד, אם ננסי פלוזיר, פלוסי רוצה לעצור את כל המסחר הזה כי היא בעצם דאון או אפ. אה, כן, עכשיו תכלס אי אפשר לעשות עם זה יותר מדי, זה יותר בשביל הבדיחות של העניין, אבל בדיחות, בשביל זה אנחנו פה. אז ביגס מרקט גיינרס להבוקר, סיסקו עולה ב-3.2, אמ"ט uh, של חגית AMAT, Applied Materials עולה ב-2 אחוז, נוק, D, אתם רואים לבד את כל הדברים פה, אפילו ויזה עולה בחצי אחוז, מצד שני טריפל M יורדת ב-2.4, כי מורגן סטנלי עושים לה דאונגרייד, ואני אגלה למורגן סטנלי סוד, <coughs> המניה שלהם כנראה is going down. Uh, אני גם עושה עליהם דאונגרייד כרגע לפי, ה... לפי הפונדמנטל שלהם. שופיפיי, אנווידיה, PLD, ריו וכולי, אתם יודעים לקרוא לבד את המרקט גיינר, אז אתם רואים את אחוז השינוי. בואו נראה מה עוד קורה לנו פה. אם אתם רוצים לדעת מה אנליסטים שדרגו בימים האחרונים, אז דיקס איזה ביי, הום דיפו ולוז, אוברוויי, דהיינו לקנות יותר, קטי ווד קנתה ב-20 מיליון דולר רובלוקס. מורגן סטנלי אומר, תגדילו החזקות בדראפטקין, כמובן, הכל פה זה רק דעתם בלבד, והם גם לא יחזירו לכם את הכסף אם תפסידו, אז אל תעשו את זה. אינפלציה is the number one danger, apart from nuclear war. טוב, אז אם אין מלחמה גרעינית, אינפלציה זה בעיה. פרופורציות זה דבר מאוד חשוב. בנק אוף אמריקה אומר אפל, זה ביי, וואו, בנק אוף אמריקה, אתם אמיצים? וואו, כזה אומץ לא נראה הרבה זמן. Atlantic Equities, Downgrades, Altis, Coring Upgrades, YAMBRADs. בקיצור, כל מיני שינויים ועדכונים. מה עוד יש לנו לראות? הביטקוין, טוב, 42. אני אומר לכם שוב, כל עוד הוא פה, זה בסדר. ויקס, דרך אגב, למה אני קצת יותר רגוע הבוקר? לא בגלל ה או למה אני לא חושב שרוחות המלחמה עדיין כאן? כי אתם רואים, הוא לא משתולל כלפי מעלה. מה כן צריך לדאוג, כל אנשי ה כל אנשי התנודתיות. אתמול הוויקס הלך לרופא שיניים. הרופא שיניים לא עשה עבודה טובה. למה אני אומר את זה? אתם יודעים? כי לוויקס יש חור, החור הזה נקרא גאפ, הגאפ הזה ייסגר ויעלה וירד, כן. אז רוני כותב שפלנטיר מתרסקת. אין מה לעשות, ככה זה. פלנטיר לא דיווחה תוצאות טובות. פלנטיר מתרסקת. ככה זה עובד, חברים. בשוק שלנו היום, גם אם אתם מדווחים תוצאות טובות, תספרו לאנבידיה. אתם תרדו, פלנטיר יורדת ב-10.38 כי פספסה בשורת הרווח, אמנם הביאה הכנסות גבוהות מהצפוי, אבל פספסה. ולמי שאומר, רגע, אבל אולי וכולי, בואו נביא את הסטטיסטיקה. הסטטיסטיקה, אני אמצא אותה גם, ואני אראה לכם, אומרת את הדבר הבא. כדאי מאוד, אה, זה לא פה, זה בסקרינשוט, רגע. כדאי מאוד שתצליחו בדיווח התוצאות. למה אם לא אתם לא מצליחים בדיווח התוצאות, אז או שתספרו לכולם שאתם לא יודעים לתת גיידנס, כי אתם תנודתיים, או שהמניה תיפול, כי כמו שאתם רואים סטטיסטית, אם אתם מנצחים את התוצאות, יש סיכוי שתעלו קצת. מצד שני, אם תביאו רק את מה שציפו מכם, תרדו. ואם תפספסו, תחטפו בראש. לא סתם. מנכ"לים מסוימים מעדיפים פשוט לא לספר ולא להגיד, נגיד סופרייז, הבאתי איזשהו מספר. אז מה היה לנו? אז פלנטיר דיווחה תוצאות לא טובות, וולמארט דיווחה תוצאות טובות דווקא, בואו נראה מה עושה מנהלת וולמארט, WNT, וולמארט אה, לא זזה כמעט, 0.07 זה כלום. אה, איפה היינו? <coughs> סליחה, פייבר, מה עשתה פייבר? לא שאלתם אותי הרבה זמן על פייבר, לא אוהבים יותר את פייבר? Fiver international, וואו, יפה, עולה ב-12.7. <laughs> והכותרת מאתמול, Why is it plummeting today? כדי שהיא לא, ל-allel לא, to tomorrow. עולה ב-12 אחוז, Fiver, הימאקס, יעטי, טוב, אפשר להסתכל לבד. <laughs> מה עוד יש לספר על... <laughs> כן, רציתי <laughs> להראות לכם <לך> משהו מעניין, <laughs> מעניין על ה-SNP ולא משהו שהראיתי לכם אתמול. <laughs> תסתכלו, <laughs> מה קרה אתמול? חמש דקות. ממה צריך לדאוג, לפחות בעיניי כרגע, וזה ה-S&P 500. תסתכלו, אני אצליח גם למתוח פה את הווליום, אני אוכל להראות לכם. עד שנייה לכם. רק רגע, בבקשה. יפה, נגדיל את זה, שימו לב. זה פרסום דוחות ה-FED, הישיבת FOMC. בום של ווליום שדוחף למעלה. זה קרה אתמול בשתיים בצהריים, שעון שלי, תשע בערב שעון ישראל, ואז לקראת סוף מסחר, מאזנים את הבום. שימו לב לנושא הזה, כי בעצם הם מנסים להחזיק את ה-SNP, להרים אותו קצת, צריך פשוט להיות ערניים, לזכור, יש את המדדים שכרגע חלשים, ויש מניות שצריך לשים לב אליהם. שני דברים מאוד שונים, בסדר? מניות, יכול להיות שיש מניות מסוימות שיהיו רלוונטיות, ויכול להיות שלא. מה הצבע של העץ היום? לא הדלקתי אותו, חיכיתי לי, לראות מה קורה, נראה לי אני אדליק אותו באדום. נו, יעבוד. רגע, רגע, לא עובד. אה, נכון, כי אולי צריך ללחוץ על הפאוור, זהו, יש לנו עץ אדום. לכל מי שדאג, הנה אני אחזיר את זה ככה, אני אזיז את המצלמה לפה, והנה עץ אדום. אני רוצה לספר לכם דבר אחרון, ואז נסתכל קצת אה, דברים, שאלות שלכם. היום יום יותר רגוע, מחכים למלחמה, אתם יודעים, הכוחות נערכים. אז כל מי שחי אה, באיזושהי תחושה שהעובדה שGM יודעת לייצר מכוניות, היא ידידה לייצר מכוניות חשמליות, אז אה, יש כנראה טעות. בדקו. איבי המר, ההמר של GM. ההאמר של GM, אני אקצר לכם את קריאת הכתבה. משקל הסוללות שבו, משקל הבטריות שהעמיסו בו, משול לשלוש מכוניות טסלה. עזבו שהדבר הזה שוקל כמו טנק, והוא לא טנק. הם לא מנסים למכור אותו כטנק. אם הם מנסים למכור אותו כטנק סבבה. המשמעות המאוד גדולה מבחינת GM, ושלא תתבלבלו, עוד פעם מישהו לא שומע אותי, די מה לא שומעים אותי, חבר'ה. אני שומע את עצמי באוזן. <coughs> אז אם לא שומעים אותי, תגידו. <אח> המשמעות מבחינת GM זה שהם ימשיכו, אתם זוכרים את הצ'יפ שורטג' חסרים צ'יפ? יהיו, יהיו חסרות בטריות. אין שום סיכוי בעולם שהם יצליחו למלא את כמות הבטריות, בהינתן ואנשים יקנו את הרכב הזה. אגב, אם אף אחד לא יקנה, אין בעיה. אבל אם אנשים יקנו את הרכב, אין להם שום סיכוי למלא את כמות הסוללות האלה. ה uh, שם הולך, uh, זה לא ישרוד האירוע הזה, בעיניי. Uh, אז תדעו, זה מה היה לי לומר בנושא, וכן, אני מבין בנושא, וכן, אני מכיר את הנושא, וכן, אפשר uh, לאתגר אותי, יהיה קשה, כי בסך הכל את החומר הזה אני די מכיר טוב. אז מדדים קצת, תראו. אני לא יודע אם התחילה המלחמה, אני יודע להסתכל, אמרתי לכם, על הביטקוין. הוא מבחינתי אתר החדשות המוביל של העולם. הוא גלובלי, הוא נסחר 24/7. ביום האחרון הוא ירד ב-4%. מה זה ביום האחרון? מלפני לא, 13 שעות. הוא ירד ב-4%. טכנית, מתעלם רגע מאתרי החדשות, הפושים, השמועות ששמעתם, הטקסטים בוואטסאפ, כל זה. ארבעים ושתיים מאה דרך אגב, הוא עדיין בתוך התעלה העולה, המגמה העולה, לא השתנה שום דבר, אבל צריך פשוט לעקוב אחריו. דרך אגב, אם יש מלחמה, הוויקס כבר היה אמור להיות פה ב-97,000, והוא גם לא. אז אני לא יודע, עוד פעם, אני לא מבין במלחמות, אני רק יודע להגיד שגם הדלק כרגע עוד לא הגיע 90 אז בואו פשוט נחכה. בואו פשוט נחכה ונראה לפני שאנחנו מכריזים מלחמה. אני מבטיח לכם ששלושת הפרמטרים האלה יגידו לנו תוך שנייה. ברגע שהביטקוין צולל מתחת ל-40, תדעו מלחמה. ברגע שהוויקס עולה מעל 30, תדעו מלחמה. ברגע שהדלק עולה ל-95, תדעו מלחמה. אחד מבין השלושה יקדים את האחר, ואז תדעו מלחמה. עד אז, שערה בקוסטי. אז בואו נראה קצת מה אתם שואלים. כן, מישהו כתב לי שנייס דיווחה תוצאות. בואו נסתכל מה התוצאות של נייס. אה, היא לא, האמת היא מניה, על אף שהיא אחת הגדולות ב... בישראל, וכאילו מבחינת חברות זה, היא, היא לא, אין לה הרבה ווליום מסחר. היא גם לא מסוכרת כמעט, ולכן קשה לדעת, פרס ריליס, בואו נראה איפה יש להם, IR, IR presentation, פרס ריליס, nice reports 19, פרסנט גור, 3, the full press release. לך על זה? נלך לאנואל ריפורט, מה אתם אומרים? Annual report, 2020, לא, זה ממש לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו נחפש יחד, כי הם לא, הם לא מסוכרים, אז קשה מאוד לדעת מה הם אומרים, read the full press release. אובוקי, ניו ג'רזי, 17 לפברואר, זה היה היום, סבבה, revenue, 515 מיליון דולר, שזה צמיחה, שזה יפה, זה כבר אומר שיש להם revenue של כמעט 2 מיליארד דולר בשנה, למרות שרבעון רביעי הוא בדרך כלל רבעון חזק, אז לא צריך להכפיל ב-4. צמחו 17 אחוז year over year. בגלל שאין לנו השוואה ואנחנו לא יודעים מה ציפו מהם, אז קצת קשה לנו, אנחנו קצת uh, יורים באפלה פה. Uh, Cloud Revenue, 285, צמיחה 30 אחוז, יפה. Uh, Non-Gap, צמיחה נמוכה יותר, זאת אומרת שזה לא לגמרי נקי. גרוס מרג'ין 66, שזה יפה, עלו בגרוס מרג'ין, זה אומר שהחברה מוכרת יותר תוכנה מחומרה. זאת uh, אומרת, היא משפרת. זה דווקא נתון מאוד חיובי. אופרד אינקאם, דילוטד ארנינגס פר שייר, והנה הבעיה, והנה למה המניה יורדת. ארנינגס פר שייר של 0.76 versus 0.83, זאת אומרת הארנינגס פר שייר הרווחיות פר שווי מניה ירד. עכשיו שוב, אני לא יודע להגיד מה ציפו מהם, אז זה קצת uh, יריעה באפלה כרגע. מה המניה עושה בפרימרקט, בואו נסתכל, nice ltd. מה, אין אפילו מסחר בפרימרקט? ממש יעזור. אנחנו חמש דקות לפתיחת מסחר, מדברים על dev אנרג'י ב-CNBC, בואו נראה, פרימרקט, יורדת ב-2.8 אחוז, נייס. בסדר, it is what it is. מיכה, uh, אם תוכל לדבר איתנו על פונדמנטלס של ניו, מערכים של שהחברה תהיה רווחית. אוקיי, okay, מרטין, קודם כל אני בסוף שבוע מבטיח לעשות שני וידאוים, לא אחד, הבטחתי אחד, החלטתי שאני אעשה שני וידאוים. שני וידאוים על פונדמנטלס. עליו דווקא ניו, אני אבחר את אחת החברות היותר גדולות, אבל פשוט אפשר לקחת ו... ולעשות את אותה שיטה. אחד, אני אראה לכם איך אני, זה נוער חלק א', איך אני חושב שצריך להסתכל. על השקעה ארוכת טווח, והשני, חלק ב', יהיה איך להסתכל על הטבלה היבשה, שבעיניי לא מספרת את כל הסיפור, והיא אולי אחת האשליות הכי גדולות שניסו למכור בשנים האחרונות. כבר הבנתם לאיזה כיוון זה הולך. ולא, אני לא אראה גרפים. בכלל, לא אראה גרף אחד במהלך ניתוח הפונדמנטל, אה, כאילו לא, הכוונה לא, לא צ'ארץ כאלה. גרפים אני אראה. אה, לגבי ניאו ומה שכתבת, מרטין, אז כרגע אנחנו צריכים לחכות לדיווח התוצאות של ניאו. ניאו צריכה ממש לדווח תוצאות לדעתי או מותה עמותה היא מדווחת, בוא נראה. צפויה לדווח עוד 19 יום. עד שהיא, עד שהיא לא תדווח, יהיה לנו קשה מאוד לדעת נתונים מעודכנים. האם היא צפויה להיות רווחית? אני מניח שהיא צפויה. אני מפסיק לנסות... בוא נגיד זה ככה... לא, לא אני מפסיק, סליחה. אני אתקן. בואו נאמץ משפט חדש, שאמר פיטר טוכמן, לא אני, Hope is not a strategy. אם ההופ שלנו שניאו תהיה רווחית, that is not a strategy. אם אנחנו משקיעים בניאו, כי אנחנו רואים את כמות המכוניות שהיא מוסרת ואת הצמיחה וכולי, אין בעיה. But we don't need to hope, אנחנו לא צריכים לקוות. אם ניאו תהיה רווחית או לא, אני לא באמת יודע. אני לא בוחן את ניאו לפי הרווחיות שלה, כי הרווחיות שלה לא מעניינת אותי. למה היא לא מעניינת אותי? כי אם היא כל חודש מוסרת יותר מכוניות, היא כבר עברה את עשרת אלפים מכוניות בחודש. וכשאני משווה אותה, נגיד ל-GM או לפורד, שאולי הן קצת רווחיות, אבל יש להן חובות מפה עד תרפפו, אז זה סתם עניין חשבונאי של איך הם מסדרים את הטבלה, לא הרבה מעבר. ולכן זה זו דעתי. יש פה את מנה שמעדכן אתכם לגבי BKKT. הוא כל פעם נכנס, יוצא, נכנס יוצא, עושה, עושה, עושה עליה טריידינג, כל מי שיודע לעשות טריידינג מוזמן להסתכל על BKKT, היא די עושה את אותה תנועה over and over again, זאת לא המלצה, זה לא ייעוץ פיננסי, לא כל אחד הוא טריידר, לא כל אחד יודע לעשות מה שמאנו יודע לעשות, אבל אם אתם רוצים זום אין על מניה, על טיקר, BKKT, ודרך אגב לטרייד, מה היא עושה או מה הפונדמנטל שלה. in alternatives and responsible investing. Getting some comments from the president speaking to reporters on the South Lawn this morning on his way to an event in Cleveland, telling reporters that he does believe. that a the likelihood of an invasion uh, by the Russians into Ukraine uh, every indication is that they are prepared to go uh, says he has no plans to call Putin at this time אני אתייחס לזה רענן עוד מעט טוב, Basically, ביידן no לא מתכוון להתקשר לפוטין מצד שני, הוא אומר שהמתח uh, גבוה the Ukrainian people uh, there really is no battle I mean, Ukraine has soldiers but if they're already, the Russians already in the militia's already in so you, all you, you, you can get jim kramer Kiev Kiev in ounce. Ounce. i mean this is not a big country and the borders are very close uh, so i mean we have to understand that we could come in monday and you're going to deal with the after with the impact in the aftermath but it's really going to be felt far more אופנינג בל, בעוד שלוש, שתיים, אחד, והנה אופנינג בל, אנחנו רואים כרגע, או עוד שנייה נראה, בעיקר צגים אדומים. בוקר אנחנו פותחים. אדומים, שימו לב, עוד שנייה, כל הצבים ייצבו, כל הצבים, כל הצגים ייצבו באדום, הצבים לא ייצבו. אז יופי, ככה צלצלו הפעמונים. בואו נדבר על מה שרענן כתב. בבוקר די מעומעם, כולם מחכים לשמוע מה קורה רוסיה אוקראינה. אנחנו יודעים להסתכל על רוסיה אוקראינה דרך ההסתכלות שלנו על שוק ההון. אנחנו יודעים שכרגע הוויקס 25, הביטקוין 42. ברגע שנראה, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה עכשיו יחד. בואו נשים פה התראה על 41.500. ברגע שתקפוץ לנו התרעה, נדע שמשהו קרה. עד אז, לא יודעים מה קורה, הנה ברייקינג, ביידן, טוב, ביידן, ראינו את הברייקינג. טוב, רציתי לדבר על מה שרענן כתב, שיש יותר מדי יצרניות של מכוניות חשמליות. אז תראו, קודם כל, הרבה מאוד חברות עכשיו יתחילו לייצר מכוניות חשמליות, ולמה? כי אנשים כבר לא רוצים לקנות מכוניות רגילות. נכון, ייקח עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, יש כאלה שעוד אומרים שבטריות יקרות או זולות. שוב, אם מכניסים לרכב כמות בטריות של שלוש מכוניות, ברור שזה יקר. אין בזה שום יעילות, אין בזה שום היגיון. כל החברות ייצרו מכוניות חשמליות. מה שיבחין בין המכונית חשמלית אחת לרעותה, ואני יודע, כי נהגתי ברכב חשמלי שונה מהטסלה שלי, זה כמה שכל יש ברכב. עכשיו, אם אתם חושבים, וזה אני אענה עכשיו בהקשר הזה גם לשאלה שעלתה פה על אינטל, שבזמן שהחברות בעוד שנה, שנתיים יכניסו טכנולוגיה, החברות היותר מתקדמות, מתקדמות בתחום הזה לא ימשיכו להתקדם. טעות. ואז זה נכון, לתא, פשוט אין לי חברה אחרת להשוות שעושה רכב חכם כרגע, אז נגיד טזלה ונגיד ניו עם מובילאיי, בסדר? נה, נלך רגע לשתיהן. עד שאיזשהו מותג רכב יכניס שכל, נגיד יעבור שנתיים, קרוז של GM עוד לא נמצא ברכבים, ייקח שנה-שנתיים. מה יקרה לניו מובילאי וטזלה באותם שנתיים? יעצרו? לא יתקדמו גם? התקווה הזאת של לנסות לתפוס את המוביל היא Hope. ומה אמרנו? Hope is not a strategy. אז להגיד לכם שיש לחברות אחרות... עכשיו כן, יכול מאוד להיות שהן צריכות לאמץ את מובילאיי, אז בואו... לא, האמת זה ביידן כבר אמר את זה, אז כבר שמענו את מה הוא אמר, יש פה מסיבת... כאילו מסיבה, הוא התראיין לפני שהוא נוסע לקליבנט. לדעתי הסיפור עם הרכבים החשמליים הוא סיפור אה, שהוא יתגלגל, לא ייקח עוד הרבה זמן עד שהעניין הזה ייפתר, לדעתי. מהר מאוד צריך לקרות שם משהו, זה לא יוכל להמשיך ככה, זה בטוח, זה לגבי זה. אותו דבר לגבי אינטל. שהי טיק טוק פה כותב, מיכה מה דעתך אינטל? יש לה המון חדשות, אבל בתכלס בקושי זזה. דעתי האישית היא שאינטל במצוקה מסוימת. עכשיו, אני לא אומר שהיא לא יכולה לצאת ממנה, אני רק אומר, תזכרו, אם אתם מקווים שבעוד שנה-שנתיים אינטל תהיה טובה יותר, תשאלו את עצמכם, רגע, באותם שנה-שנתיים, מה עושה AMD ו-NVIDIA? הם לא עושות כלום? הן יושבות בחוף בתאילנד ושותות אה, אה, משקאות צבעוניים עם מטריה? הן גם צומחות. ראיתם את הדוחות של NVIDIA? תעזבו רגע, המניה רואה את 4%, אחוז, who cares? עוד שנייה ניכנס ונקנה ממנה עוד. זה לא מעניין. הדוחות של NVIDIA דוחות מעולים, הדוחות של AMD דוחות מעולים. זה שהמניה בטווח זמן קטן יורדת? למי אכפת? זה כל כך לא מעניין. בסוף הן שולטות בשוק הזה. עכשיו אינטל יש לה הרבה קצ'אפ to do, כמו שאומרים, יש לה הרבה לתפוס. אני לא הצלחתי אף פעם לתפוס את אה, האנשים שרצים מהר ממני. זה תמיד היה לי בעיה. תחשבו על זה ככה. עכשיו, זה מה שאני חושב. אה, זה לדעתי, ואתם יודעים, אבל מי יודע, אולי שוק הרכבים החשמליים אה, בכלל הוא לא העתיד. בוא נחזור לארצ'ר אביישן, שאנחנו מאוד אוהבים פה בערוץ. בימים האחרונים הפך להיות אולי אחד הערוצים, אולי זה העתיד. אולי העובדה שדבר כזה יכנה לי בדרייבוויי. אני אכנס פנימה, פה, אני אשב על הכיסא האדום, ואני אקספלור את ה-World כמו שעוד כבר. יכול מאוד להיות. יכול להיות שאני אגיע למדבר הסערה. ואז, אבל לאן הוא בורח? רגע, אל תלך, אני צריך שתיקח אותי חזרה. הנה, יכול להיות שזה הפתרון, אני לא יודע. מצחיק אותי אבל, <laughs> זה מצחיק אותי, שזה מרגיש לנו הרבה יותר בטוח, מאשר רובוט כאילו, <laughs> רובוטקסי נוסע על כביש, זה, יש לו... מימדים נוספים. זה במקרה אחד. האם זה העתיד? מסופקני, אני, אבל לכו תדעו. יכול מאוד להיות שזה קריפטו, וורן באפט קנה קריפטו במיליארד דולר, אני, אבל אני דיברתי על זה, הוא לא קנה, לדעתי לפחות, הוא לא קנה אה, ביטקוין, הוא השקיע בבנק שיש לו ביטקוין, לדעתי. זה לא הוא אישית, חבר'ה, וורן באפט וצ'ארלי מנגר בסוף הם לא אנליסטים של ברקשר אטווי, הם הפנים של ברקשר אטווי. יש אנשים מאוד חכמים. דרך אגב, אתם יודעים מה יכול להיות מעניין? אם ארצ'ר יהיה להם שת"פ עם לוסיד. זה יכול להיות מגניב. זה ממש יפה, זה שתי חברות שיש להם, תראו, תראו איזו תמונה יפה פה. לוסיד. שדרך אגב, מישהו כבר יודע כמה מכוניות הם מסרו? תראו איזה יופי, איזה אתרים יפים, וואו. ממש יפה. אפילו מיט קווין עוד לא העלה את הוידאו, לא, כאילו, זה נשמע לכם הגיוני? באמת? טוב. רגע, היו לכם פה כל מיני דברים, זאת הייתה קורולה פשוטה, אינטל, רגע, למרות שאינטל הייתה המובילה, והילדות החדשות NVIDIA ו-MD עקפו אותה.

בקיצור, חברים, ככה נראה מנכ״ל שלא 7%. מפחד לתת פורקאסט, שלא מפחד uh, להעלות uh, תחזיות, שלא מפחד לבצע רכישות אולי של ספלאנק, ולכן המנה עולה בארבע נקודה שיש תובדה עם הוידאו הזה, הוא מעצבן אותי, כי הוא וידאו מרקטיאלי לחלוטין. מיכה, uh, אתה יכול להסביר מה זה earnings per share, אני אסביר בווידאו פונדמנטל של סוף שבוע, תקראו לכל החברים, תכינו את הפופקורן, תכינו את המחברות. דרך אגב, למי שלא יודע, אין מסחר ביום שני הקרוב. יהיה חופש. אני בסקי, לא אהיה לייב, אין גם מסחר. Uh, השבוע ראיתי ניאו נכנס למפעל אינטל. כן, uh, מובילאיי. מובילאיי עובד עם, עם ניאו, יש ניאוים שמסתובבים ב, uh, בחוצבים, איפה שיש את המשרדים, את האדקווטרס של מובילאיי, וגם uh, ככה. למה פייפל יורדת ככה חזק? כי פייפאל uh, דיווחו תוצאות מבאסות. מי, מי, מי שרוצה לשמוע דעה שונה על פייפל, מוזמן לשיחה שלי עם אייל שמילוביץ'. Uh, מה עם ספינות אוטונומיות? ואני בכלל בעד ים אוטונומי, שהגלים י... יפעלו לבד, הכל אוטונומי, חברים. ציפינו לפני כמה חודשים שאתה תקנה את הלוסיד הראשון, לא, לא יכולתי. כבר הלוסיד הראשון נתפס, אני אבל אקנה אותו בסטוק אקס או באי-ביי, כשמישהו ימכור אותו, אני, אני זה דרך אגב. מסתבר שלא כל מה שקטי ווד עושה הוא שגוי. אתם רוצים עוד משהו מגניב? נכון, סיפרתי לכם שקטי ווד בתחילת המהדורה, סיפרתי לכם שקטי ווד קנתה ב-20 מיליון דולר רובלוקס. 20 מיליון דולר, בוא נעשה rblx, 20 מיליון דולר, וואי, עולה ב 482 20 מיל, רגע, 20, ואז 1.2.3, 1.2.3, כפול 1.04, 1.04, בואנה, מגניב, עשתה פה איזה 208 אלף דולר. משחקה אותה, נראה לי שהיא יודעת מה לקנות, אולי אפילו קצת יותר. טוב, בוא נמשיך. פלנטיר, מה אני חושב? אני חושב שפלנתיר מבאסת, דוד, אני חושב שפלנתיר היא כאילו... די. צריך להחליט מה קורה עם פלנטיר. באמת, זה... היא מתחילה לעצבן אותי. אני אסביר לך למה היא מתחילה לעצבן אותי. אין לי בעיה, את נגד כולם, תביא את התוצאות העסקיות הכי טובות בעולם. את לא נגד כולם, כי יש לך תוצאות לא טובות, סליחה, יש לך תוצאות לא טובות, תתיישרי. אין, מספיק עם השטויות, אי אפשר להגיד אני יודעת הכי טוב, ואז לפספס בתוצאות. זה לא עובד ככה. אז פלנטיר מבאסת. ופלנטיר קורסת, מגיע לה. כאילו, לא מגיע לנו כמחזיקי פלנטיר, אבל מגיע לה. יורד ב-13%. אני לא יודע עוד מי עוד מוכר אותה, למי עוד יש את המניות שלה? כאילו, לי יש קצת, אבל למה הם עוד מחזיקים? די, אתם לא אוהבים את החברה הזאת, תיפטרו. פלנטיר, חברת אנליטיקס מאוד גדולה, יצאה מהסיליקון וואלי כי היא התעצבנה לסיליקון וואלי, עברה לדנבר, היא עובדת מאוד קרוב עם ממשלות וגופים צבאיים כאלה ואחרים לעשות מעקבים ואנליטיקס על אזרחים. וגם התחילו לעבוד עם חברות אזרחיות. בסוף, בסוף, בסוף. לא זז הרוורס שם. מה 800 אלף דולר? מי מעביר לי 800 אלף דולר? מי? מי? מה 800 אלף דולר? מה? חמישה אחוז? בסדר, בסדר, חבר'ה, נו, עשיתי את זה תיאטרלי, נו, אני יודע לבד לעשות את המתמטיקה בראש. לאינבידיה יש כוס וידית, לאינבידיה כרגע יש ספל בלי תחתית. Uh, טוב, דלק ב-90, ויקס 26, ביטקוין 42. עוד אין מלחמה, נראה לי. עוד לא. תגידו, במלחמה משתמשים בכאלה? זה יכול להיות מגניב. לא? ביידן הודיע שרוסיה נערכת לתקיפה בוקרניה. אני יודע, דיברנו על זה, ראינו את זה. דיברנו על רובלוקס גם. אה, רציתי להגיד לכם, כשאתם רואים את הלייב... rblx לפעמים כשנכנסים באיחור, אני דרך אגב תמיד מתחיל בזמן, אבל כשנכנסים אה, באיחור הוא מכניס אתכם בדיליי, ואז אתם רואים בדיליי, ואז לפעמים אתם כותבים בתגובות, נגיד תדבר על רובלוקס אחרי שכבר דיברתי או משהו כזה. פשוט תשימו. הדמות הלא אמיתית של תום נש שמאוד אוהבת את פלנטיר אומרת שזה לא היה מיס. זה היה מיס. בסוף היה ציפייה של השוק, והם הגיעו פחות מזה. בשפה שלי, it's a miss. בואו נמשיך לראות מה עוד מעניין אתכם. מיכה, שאלה. אני לא מבין למה אתה דווקא מסתכל על הדלק, הביטקוין והוויקס, כדי לדעת אם יש מלחמה. הוויקס אני יכול להבין, אבל למה הביטקוין ודלק? אז בואו, הסבר פשוט, יניב. האמת, שאלה טובה. בואו נתחיל מסודר. דלק, אנחנו מבינים. רוסיה יושבת על השיבר של הדלק. <laughs> דש לשיבר. רוסיה יושבת על השיבר של הדלק. אם יש מלחמה, הדלק יעלה. דרך אגב, אומרים שרוסיה מאוד רוצה, אם תהיה מלחמה, היא תקרה ממש בשבועות הקרובים, כי מתחיל להתחמם. כשמתחיל להתחמם, יש פחות תלות בדלק. יש פחות תלות בדלק, הכוח של רוסיה מצטמצם. זה אחד. שתיים, למה אני מסתכל על הביטקוין? כי הביטקוין זה אולי, ה... נקרא לזה, המטבע שהכי קל לראות אותו עולה ויורד בתנועה מיידית. אם הוא פתאום עכשיו צולל, תדע שמשהו קרה, אתר החדשות המוביל בעולם, באמת. עוד אלה יהיו בפרסומות, אלה לא, זה, זה, זה כבר ירד, תדע מה קורה. ולמה אני מסתכל על הוויקס? כי ויקס הוא מדד הוולטיליות, הוא שוקל את כל התנודתיות בשוק, וכשהוא עולה, אז הוא עולה. עכשיו רגע, יש פה מישהו, אולי פעם אחת תענה, אז יהודה רוצה שאני אענה לו על אפוורקס. בוא נענה לי יהודה על אפרוקס, אבל אתה חייב להגיד לי מה אתה רוצה באפרוקס, כי רק להאשים אותי שאני לא עונה לך זה בעייתי מאוד. מה יש לנו להגיד על אפרוקס? אפרוקס עולה ב-2 אחוז. אני מקווה שאתה בצד של אלה שנהנים מהעלייה הזאת, כי אחרת זה מבאס שביקשת ולא נהנית מה-2 אחוז. בוא נראה, אני רגע מצמצם את הווליום כדי לראות מה קורה איתה. בוא נוריד פה את הרמות השונות. בוא נקרא גרף פשוט. יש לנו את הממוצע 20, אני אזיז את המצלמה לפה ואז אני אסתכל עליכם. יש לנו את הממוצע ה-20, שכבר למדנו שהוא משמש לנו לפעמים כתחתית ולפעמים כגג. כשהוא גג לא טוב, כשהוא מתחת, מתחת. כרגע אפורקס, ואני, מה שאני מסתכל כרגע זה ברמה הטכנית. חברים, טרייד של פחות מכמה חודשים, הנה קיבלתם ספוילר לוידאו של סוף שבוע, אם אתם קונים ומוכרים בטווח של כמה חודשים, כל מה שאמרו לכם על פונדמנטלס מיותר לחלוטין. כי אפוורקס פה ואפוורקס פה, אותם פונדמנטלס, דרך אגב. וגם פה, אותם פונדמנטלס. כרגע, כמו שאתה רואה, אפוורקס במגמת ירידה. נכון? אין פה דרך אחרת לתאר את המגמה הזו. היא לא מצליחה לייצר higher highs, יכול מאוד שהיא תצליח. מה אני כן רואה? אולי אני אתן לך רגע תקווה לצד ה... איך שביאסתי. אתה רואה שהיא כאילו מנסה לייצר שפלים עולים. אם היא כאילו מנסה לייצר שפלים עולים, אנחנו נרצה לראות, גם שיאים עולים. אנחנו נרצה לראות אותה עכשיו עולה, ואז יורדת ועולה ומתחילה להאיץ כלפי מעלה. כרגע, היא לא שם. בסדר? וכן, אוסקר צודק, תעשו לייקים, לא, מה זה עולה? אה, עוד פעם עם אינווידיה, מה, לא עניתי? למה היא כוס בלי תחתית? לא סתם כי היא יורדת, Nvidia אחלה חברה, אין לי פה שום דבר רע להגיד עליה. זה שהיא כרגע יורדת, מי שהיה בדיסקורד שלנו, ראה שאמרתי אתמול שיש שלושה סנאריואים, יש ארבעה. אחת שהיא תעלה, כי יהיה לה תוצאות סופר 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 מדהימות, מה שמאוד קשה, ועובדה שבגלל זה היא יורדת. שתי אפשרויות אחרות, תגיע לממוצע 20, אפשרות נאמבר 1. בואו נסדר את האפשרויות, כדי שכולם פה י... יכירו למה היא יורדת. היא יורדת, כי מה לעשות, מניות עולות, בודקות ממוצע 20, מנסות לפרוץ, בודקות וככה. ככה הן נעות, זה מניות, יש להן תנועה מחזורית, פשוט צריך להכיר את המחזוריות. NVIDIA עכשיו תנסה לגעת ממוצע 20, זה עוד איזה, כמה אחוז מאיפה שהיא נמצאת? אני רואה את המגנט, עוד איזה 2 אחוז. יכול להיות שהיא תיעצר שם. אם לא, היא תסגור את הגאפ שלה, אנחנו יודעים ש-80% אחוז מהגאפים נסגרים, לא סתם לי שטרה פה. תסגור מיד אחרי שתיסגר, תשנה כיוון. דרך אגב, יש סיכוי שהיא תגיע ל-220 ו... 2 נקודה משהו. תרד ככה, תסתובב ותעלה חזרה כלפי מעלה. ואופציה שלישית, שהיא תמשיך לרדת עד התמיכה שלה, שזו ירידה של 14%, אחוז, ואז היא תמצא תמיכה, תעשה דאבל בוטום, תצייר דאבל, ומה קורה בדאבל בוטום? בואו נמחץ למעלה. והנה עדן נתן פה את השנקל שלו, הכל חרא, הכל מכור. אחלה עדן. לא יודע מה זה מכור, לא יודע מה זה הכל חרטא, אבל הכל חרא, סליחה. דרך אגב, אתה יכול, יש מישהו שכתב לי משהו על איזה תגובה עם נייר טואלט. אחר כך, נייר טואלט זה עם שני טטים, אם אתם רוצים לדעת. אתם מוזמנים ללכת להסתכל על תגובות בשל עצמם. אה, אחלה מחיר פסלי, <laughs> למטה. רק היום 30%. אחוז. וואלה, ירדה 30%. אחוז? יאללה, ירידה 30 אחוז פאסלי, לא יאמן, אתם רואים? איפה זה הצילום מסך שהעליתי פה. זה מה שקורה כשמפספסים, yeah. הדבר הזה. באסה, טוב, פייפל, PYPL, פי -פי ואחרי זה אני אענה על צים, כי אני יודע שהם אוהבים את צים. פייפל, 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 בואו נעביר אותה לשבועי. ביומי זה. ככה נראית מניית פייפל בשבועי. בעצם מאז 26 ליולי 2021, מניית פייפל עשתה חרקירי וירדה 64%. אחוז. דרך אגב, אם תסתכלו שמאלה, אתם תראו שהיא נסחרת היום במחיר יותר זול מלפני הנפילה של 2020. תגידו זה זול, תגידו זה יקר, אני אגיד לכם יש פה גאפ. וכדי לסגור את הגאפ הזה, פייפל מסוגלת לרדת עוד ל-91.43, ואני אשים לעצמי פה התראה. כי אם היא תגיע לפה, היא תהיה עוד יותר מעניינת מהיום. אבל אמיתית, כרגע, לא נראה טוב. ו ושוב, Hope is not a strategy, אין מה לקוות שהיא תעלה. תנו לה לעלות, תנו לה להתחיל לשנות כיוון, כן, גם לי יש מניות של פייפל. בסדר, נו, זה יורדת. אני לא חושב שהיא תישאר פה. אני חושב שלאורך טווח, אם זה תקפצו רגע, תעצמו עיניים, תקפצו שנתיים שלוש קדימה. אם אתם חושבים שפייפל לא תתקיים אז והיא תהיה חברה קטנה יותר, צאו ממנה, חבל לאנרגיה. אבל אם אתם לא חושבים ככה... אז מה... אז קיבלתם אותה ב-70 אחוז, לא, 70, היא היום נמצאת פחות. היום היא נמצאת 64 אחוז הנחה. אם זאת חברה שאתם אוהבים, לטווח של שנים. בואו נראה, נפלא. קיבלנו הנחה נפלאה. בואו נראה מה עוד יש לנו פה, חשש למתקפת סי... טוב, כל היועצים הצבאיים שזורקים עכשיו, חבר'ה, זה הכי קל. אני, אם אני עכשיו מעלה לייב, דיווח מהשטח, הצבא האוקראיני הרוסי, יש לי עשרות אלפי צפיות. בסדר, נו, עזבו, זה חלק מהעסק. בני הבא, צ'וי. בואו נדבר על צ'וי. שמבקשים, אפילו כתבו מי שו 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 שו. אז צ'וי. מה יש לנו להגיד על צ'וי? או, פה אנחנו רואים צורה יותר מעניינת, אפשר לדבר. בואו ניקח את הצייר, נעיף רגע את הקווים. בואו ננקה את כל המסך. ככה נראה צ'וי. רגע, בואו נעשה יותר פשוט פה, כבר לימדתם אותי את זה. נגיד, אני לא מבין כלום בניתוח טכני, לא מבין כלום. מה אני רואה? אני אוריד אפילו את הקו הכחול רגע, נעשה פשוט. מה אני רואה? מנה הגיע למחיר פה, 118, ירדה ל-65. נקרא לזה A. עלתה, נקרא לזה B. ירדה, נקרא לזה C. עלתה, נקרא לזה D. ירדה, נקרא לזה E. F. G. H. האם אנחנו מזהים פה איזושהי תבנית תנועה של צ'וי? נראה לי שכן. אוקיי. Okay. עכשיו אנחנו נסתכל על עוד משהו. האם כשהיא יורדת ועולה, האם אנחנו מזהים איזושהי תבנית בין ה-high ל-low? האם אנחנו מזהים פה איזשהן תבניות? גם עדיין לא. זאת אומרת, מה שכן אנחנו רואים ש... היקף הירידה שלה, שימו לב, הולך ומצטמצם. זאת אומרת, הקו שציירתי פה בצורה ציורית מאוד יפה, הולך ומצטמצם. אוקיי? אם אני אזיז את זה ללוגריתמי, דרך אגב, זה כבר לא מצטמצם. מה ההבדל בין רגיל ללוגריתמי? שכדי לרדת 10% מ-100, יורדים יותר מאשר לרדת מ-50-10%. תחשבו, פה יורדים 10%, דולר, פה יורדים 5%, לוגריתמי מבטל את זה. אם סיבכתי אתכם לא נורא, נחזור חזרה לציור הזה. מה יגרום לי לחזור ולהגיד שהוא היא מעניינת? אז קודם כל, אני אוריד את הציורים היפים שלי. מה יגרום לי לחשוב שהיא מעניינת? שהיא תשנה את הכיוון? כרגע הכיוון, לא, לא ליבסייט, אני לא רציתי ליבסייט. כרגע הכיוון הוא די ברור, נשים לה תעלה פה, בצורה רשלנית כמובן, אבל נשים לה תעלה, והתעלה מצביעה על כך שצ'וי אולי, אולי, אולי פרצה את התעלה. אם היא פרצה את התעלה היורדת, תנחשו מה ישמש לה כהתנגדות, הקו הזה. וגם, דרך אגב, פה יש לנו התנגדות. אז אני מעריך שגם אם צ'וי טלי, היא תיתקע פה ותרד. האם זו בשורה שלילית? לא, בכלל לא. למה? כי מה שזה יאפשר לנו לייצר, זה שפלים עולים, אני אייף את הקווים שעיצבנו אותנו מקודם, רגע. שפלים עולים ושיאים עולים. שזה, שזו תבנית, שהיא תבנית עולה, אבל היא עוד לא עשתה את זה, אוקיי? כל מה שהיא עשתה פה זה פריצה שעוד לא קיבלה, נקרא לזה confirmation. בואו נראה אותה עולה קצת, בואו נראה אותה אפילו עוברת את 60 אם היא עוברת את 60 ראינו שינוי מגמה, ראינו שהיא יצרה בעצם מצב שבו היא עוברת את ההיי הקודם. ואז אנחנו יכולים להרגיש רגועים. הסבר ארוך. הוא אמנם על צ'וי, אבל הוא נכון כמעט לכל מדינה. והנה, ראיתם, לא עשיתי את זה אפילו עם נרות. עשיתי את זה עם הקווים הכתומים שציירתי על צ'וי. מקווה שזה עזר. אה... גיליתי היום לתדהמתי חברה ישראלית מרקט קאפ תנאי KLA. מה, KLA, דיברנו עליה חגית, כן. KLA, דיברנו עליה כבר כמה פעמים, נראה לי, אם זאת KLA. לא. לדעתי התכוונת ל-KLA, KLA קופרשן, כן. דיברנו עליה כמה פעמים. אכן, 58 מיליארד דולר מרקט קאפ. וגם בה אפשר לראות שהקווים כרגע מתכנסים, היא יצרה איזושהי תחתית פה והייתי מצפה לראות עלייה כדי שהיא תחזור להיות מעניינת. צ'וי, דרך אגב, מה שצ'וי עושה למי שלא יודע, בוא נראה, כי דיברתי הרבה על צ'וי אבל לא הסברתי מה היא עושה, צ'וי מאפשרת לכולנו לקנות לחבר הטוב ביותר של האדם, דהיינו הכלב, או החתול, או השפן או הארנב, או הציפור, או הדג, או ה... ליזרד, הרפטייל. אם יש פה מישהו עם סוס, אפשר גם לקנות דברים לסוסים? אתם מוזמנים. אז זה מה שהיא עושה. כמו שבן גוריון אמר, מומחים יש רק למה שהיה. הוא אמר את זה? תוך כדי שהוא עמד עמידת ראש בים. צים, נכון. צים. צים? זים. פה המגמה היא מאוד ברורה. נכון? מניה. היא מגמה ברורה, עולה, אני יכול לסדר פה את הקו שיראה קצת יותר רציני, סך הכל עולה, בתעלה עולה, חוץ מהבליפ הזה, בגדול צי מניה עולה, מדווחת תוצאות עוד חודש, חילקה דיבידנד מאוד מפנק, בעלי המניות שלה מאוד שמחים מלר, מלקחת את הכסף מצים. Uh, אני לא יודע למה הם לקחו כל כך הרבה כסף מצים, זו שאלה שצריך לשאול את מנכ"ל צים, uh, אבל הם לקחו הרבה מאוד כסף מצים. בגדול, המגמה שלה היא מאוד ברורה, היא נמצאת כרגע בחלק העליון של המגמה העולה, אם נחזור לצייר ונצייר, אז אנחנו רואים, אם אני אתעלם מהבליפ הזה, אתם רואים, היא עולה, עולה, יורדת, עולה, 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 ועכשיו בחלק העליון, אם לא יקרה משהו חריג, איפה נמצא אותה? יורדת קצת. אז כל מי שרוצה צים לטובת הדיבידנד, לטובת כל דבר אחר, הייתי מחכה קצת, כי יש סיכוי שהיא שיתרדינאפלט. אומרים, יש לי התראה. מאחורי 64. שעה, זה תהיה מעניינת. למה 64 שאלתם? כי זה ההיי הקודם. למדנו. צים, אחלה. יש פה כל מיני בדיחות, חברים. אתם גדולים הבדיחות, אני חייב להגיד. ABC, א', ב', ג'. מה אני חושב על XLRE? אני מחפש כל מיני מניות שלא דיברתי עליהן הרבה זמן. בוא נראה אקסלארי. בוא נדבר עוד מעט מי מדווח היום בערב. מה אני חושב על אקסלארי? אתם אוהבים יותר שאני עם קווים או נרות? תרשמו לי בתגובות, אני אשמח לדעת. לא שזה באמת משנה לי יותר מדי, אני יכול לשנות לנרות, זה הופך להיות יותר צבעוני או קווים. אקסלארי, הלו הוא הריל אסטייט פאנד. אז כמובן פאנדס אני פחות אוהב, כי אתה משלם הרבה כסף על קיומם. היא נותנת 3% דיבידנד. כרגע המניה באמת נמצאת באזור תמיכה. המרחק, כמה שזה נראה דרמטי פה, המרחק בין האזור הזה, בין המחיר שהיא נמצאת עכשיו, שזה 44, 90 ומשהו, לשיא, כל הזמנים שלה, של 52, זה 16%. האם אתה מעריך שיש לה יותר סיכוי במצב שבו משכנתאות נהיות יקרות יותר, לעלות על פני בנק שמרוויח בתקופה שהמשכנתאות עולות, אם התשובה היא כן, אז אחלה. 2.99 אחוז דיווידנט, בואו נעלה את JP, מי נותנת יותר? JP או CT? JP מורגן עולה 2.5, עולה. הדיווידנט 2.5 אחוז, אוקיי? בסביבה של... ריבית, משת... ריבית עולה, JP by default עושה יותר כסף, בנק אוף אמריקה נותנת 1.76, סיטי נותנת 3%, סיטי שנותנת 3% בסביבה, תראו אפילו הציורים שלי פה, לא ציירתי במיוחד, תראו איך היא ממש עולה במדרגות הפיבונאצ'י. תראו מדרגה, מדרגת צעד, צעד, הצעד הבא יהיה yeah, 68 ואחרי זה, אם היא תפעל בהתאם לתבנית. אה, אז זהו, מי חמר היית בנזדק? שרון, אל תהרוס לי, אה, אה, אני... זה כמו שאני לא מספר לך מה יהיה עם מנכ״ל צ'אג. לא מספר. דיברתי פעם על VRNS, האמת לא, דניאל, בוא נדבר על VRNS, אני אפילו לא יודע מה זה, אלא אם אני אראה את שם החברה ואז אני אגיד, הביטקוין ב 41900 חברים, כנראה המלחמה קרבה. ורוניס, לא, לא דיברתי אף פעם על ורוניס, מה מעניין עם ורוניס? בוא נסתכל. הוא הזיז את הוויקלי. מה ורוניס, ורוניס ורוניס ורוניס, בואו נתחיל עם זה. לא מכירים את החברה, בואו נסתכל לפחות כמה כסף היא עושה. שנה שעברה היא עשתה, הכניסה במכירות 390 מיליון דולר, הפסידה 116 מתוך זה, זאת אומרת שהיא כרגע חברה הפסדית. ברמה הרבעונית ההכנסות שלה צומחות, היא עדיין מפסידה, אבל ההפסד מצטמצם, אבל היא עדיין חברה, אמנם הכנסות עולות, אבל חברה מפסידה. לא נכנס עכשיו יותר מדי עמוק לביזנס שלה, כי אני לא מבין את הביזנס שלה. Uh, מה יש לנו להגיד עליה? אנחנו יכולים לראות שלפני ה-COVID היא עמדה על מחיר 30.98, ירדה, עלתה על הסטרטוספיר, עשתה כמו הרבה מאוד מניות אחרות תצורה טכנית שנקראת דאבל טופ, שפעמיים ניסתה לפרוץ, לא הצליחה. ואז החבר'ה אמרו, אני כבר לא תצליח, בוא נמכור. מכרו, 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 הגיע חזרה למחיר לפני. עכשיו השאלה, האם הגיעו קונים חדשים שמאמינים שיש לה סיכוי, ותזכרו שתמיכה הופכת להתנגדות, הופכת לתמיכה, הופכת להתנגדות, תלוי באיזה צד אתם של המקל. אתם רואים, התנגדות, התנגדות, הפכה לתמיכה, נפרצה התמיכה ועכשיו הופכת להתנגדות. אם היא תעבור, מגניב. אם היא לא תעבור, חוזרת חזרה לפה. ולכן כרגע, לפחות כמו שנראית בטכני, ברמה השבועית, עוד לא. נחכה. ושוב, אני לא מכיר את ה... את מה היא עושה. נרות, נרות, נרות? אה, נרות אתם מעדיפים. אה, אוקיי, אני בדיליי עכשיו. הייקן uh, השי. כן, הייקן השי זה גם טוב. אתם יודעים שיש דבר שנקרא הייקן השי? אתם יודעים מה זה? זה נרות שמורידים קצת את הרעש ומאפשר לכם לראות את הצבעים בצורה יותר טובה, אז יש אותם. יש גם את רנקו, יש כל מיני תצורות שונות לצפייה. אנחנו נשאר בנרות יפנים שהמציאו סוחרי האורז היפנים. Uh, yes, uh, all dordesh palantir and and 30, the Session. Session. Morgan, take it away three three big movers that we're watching starting with the aforementioned DoorDash, soaring after issuing an upbeat outlook for the current quarter the company also seeing a 69% surge in revenue for 2021 as you just heard carl say we will talk to ceo T tony shu in just a few moments those shares are at 15% plus palantir plunging topping revenue forecasts, issuing upbeat guidance as well, but q4 earnings coming in shy of estimates. that stock is down about 12% right now. it's down more than 50% over shy of estimates. Uh, the last year of trading. and we'll end with walmart, the retail giant reporting an earnings beat, saying shoppers <sighs> turn to the retailer for groceries and gifts over the holidays. those shares are up about 3% right now. carl? yeah, uh, you know, jim, it seems like it's three buckets. there's ukraine, there's eco data right. and there's earnings, and I'm not sure that earnings lead the charge here. No, but if people want to know what to do and they really want to say, "Listen, you know what? I'm, stocks are too cheap." They need to listen to Rick Moncrief at ten twenty, because they, as as Morgan mentioned that excellent summary. טוב, אני אספר לכם בווידאו של הבוקר מה הוא דיבר ב-10 ו-20, לא הבנתי, הוא חושב שה... אה, הבנתי, הוא אומר, אם הדלק 91 ואתם חושבים שהוא יגיע ל-100, אז הכל זול. בגדול הוא צודק, מתמטיקה פשוטה, אם זה הולך לעלות ב-10%, אז כנראה הכל זול. מיכה uh, הבנתי שביידין הודיע שפוטין יפלו... לא, הוא אמר שיש סיכוי, הולך וגובר, שזה מה שיקרה. Uh, טוב, יאללה, נעשה עוד איזה מניה שתיים, ואז uh, נחזלש. מי יש לנו היום בערב? יש לנו את רוקו, סנדסטורם, דרופבוקס, סנדרן, קיודל של זה שבודקים, שייק שק, ימנה גולד, ליבנט, רד פין וקי סייט. אני מעניין אותי לדעת רוקו ודרופ בוקס. וסאמן. מאוד מעניין. דן, תודה על הסופרצ'אט. האם דיברתי על פייבר? כן, דיברתי. שהיא... מה היא עושה? מה אמרתי עליה? דיברתי עליה. אני אפילו זוכר שדיברתי עליה, FIVR. פייבר. עולה ב-13%. לא יודע מה היא עושה, אבל היא עושה את זה טוב, הלוואי וכל החברות ילמדו ממנה. מה הסיכוי לירוק היום? תראה לי רון. אם אתה השקעת בפייבר, הירוק היום? מצב טוב. למה NVIDIA יורדת? איתן שואל, והאמת שאיתן, שאלה מעולה, המשקיעים של, אני לא אקרא להם משקיעים, הטריידרים שקוראים לעצמם משקיעים, ציפו שהיא תהיה יותר טובה. מה זה יותר טובה? זה אנחנו לא מגלים. כי בגדול היא עברה את ההכנסות שציפו ממנה, היא עברה את הרווחים שציפו ממנה. היא דיווחה פייפליין חזק להמשך השנה, זאת אומרת, התחזית שלה טובה. ואז אמרה לך, רגע, אז למה היא יורדת? כי הם ציפו שהיא תעשה יותר. כמה יותר? לא יודע. אז הביטקוין חזר להיות 42, הוויקס קצת יורד, 27 איש. המדדים עדיין אדומים. האם יש סיכוי לעליות? אני לא יודע. או הנה סיימון לוייב פה. אז זה ההוא שהחליף את היוזר שלו לטום נש, עכשיו הוא סיימון לוייב. חברים, היו לנו כל מיני בדיחות. כן, מוזמנים לנטפליקס לראות את הבדיחה. מילה על פאס. בוא נעשה מילה על פאס. פסח ביקש, בוא נעשה מילה על פאס. ואולי פאס תהיה האחרונה. מי יודע, UI path. במה אני? בנרות האק אנהשי? במה אני? בסך הכל, רעש, רעש, רעש. שימו בצד את הרעש. עוד 41 יום מדבחת, זאת אומרת, יש לנו חודש מסחר עליה. בארבעה שבועות האחרונים, המניה עולה? אף אחד לא סיפר לנו, אבל הייתה ב-31, ועכשיו היא 37, עלתה כבר 20 אחוז בארבעה שבועות. בואו נעביר ליום, לי הנה נראה איך זה נראה. אז יש לה ימים אדומים, יש לה ימים ירוקים, כמו הרבה מאוד מניות, אבל בגדול היא עולה יפה. האם אני אוהב את העלייה הזאת? אה, חצי, חצי קלאץ'. למה חצי קלאץ'? כי אני רוצה לראות קצת תיקון, פה, פה יהיה תיקון, הנה אתם תראו, היא תעלה עוד קצת, ואז היא תרד חזרה לבדוק את רמת המחיר הזו. היא תרד חזרה לבדוק את 37. כשהיא תרד חזרה לבדוק ותעלה, אז אני אגיד, התפרצה. למה זה רמה? אתם רואים פה היא נתקעה? לוקח שמאלה, פה היא נתקעה. אז היא פה, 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 זה היה לה להתנ... תמיכה. הפכה להיות התנגדות, התנגדות. לא, היא צריכה, לא, היא צריכה, לא, היא צריכה... עוד לא. עוד לא. עוד לא. חכו לה. UI path, תנו לה לעבור את ההתנגדות הזאת. אתם רואים שהיא נתקעת עליה. התנגדות חשובה. אגב, הבאה בתור אחרי, היא פה. עכשיו, כמובן, אני יכול לעשות לכם פה את זה גם עם תמיכות ורמות פיבונאצ'י וכולי, אני עושה את זה פשוט. אתם רואים, הרמה הבאה, שהיא עשויה להיתקע, 39. אחרי זה זה קצת נפתח, המנעד נפתח. ואם אני אשנה את זה מלוגרית, מי זה יראה אולי ככה. יפה, פס. יאללה, אחרון חביב. או, הנה, עכשיו קטי ווד פה. אין, אנחנו, תאמינו לי, מי ש... תביא, תביא את באפת. המחליף יוזרים הזה, תוויד באפט. אחרי שהיית סיימון לוייב, אחרי שהיית תום נש, עכשיו אתה קטי ווד, איזה יופי, איזה יופי. מנו שואל אם וורי ז אובר? עוד לא, עוד לא, הביטקוין עוד לא, הוויקסט נחלש אבל עוד לא. מה <laughs> קורה, מה קורה, איזה אחד, <laughs> יש פה כל הזמן בדיחות, זה... <laughs> טוב, أو, רגע, אני לא, זה מילה, יאללה. נורית, את הולכת לסיים לנו את המשדר, חברים, CCL, מילה עליה. קרניבל קרוז ליינס, האם הקרניבלים יחזרו אותו קרוז? אז קרניבל קרוז ליין, במגמה העולה כמו כל סקטור התיירות, דיברתי עליהם בווידאו לפני יומיים, שהאמת פחות אהבתם, כנראה אתם לא רוצים לצאת לחופש. אני אדבר עם הבוסים ואני אגיד אין חופש יותר לעובדים, כי היה וידאו שלם על תיירות ופחות צפיתם בו. אז אה, אין חופש עכשיו. בגדול CCL, אני רוצה להגיד שטה בנתיב שלה. את רואה? מגמה עולה, מתחזקת, בואו נראה איפה היא הולכת לחטוף איזה שהן עצירות. תראי, אני הייתי מאוד מאוד רוצה לראות אותה עוברת ה-24-25 דולר. היא לא רחוקה משם, הייתי רוצה לראות אותה עוברת, כי יש לה פה הרבה מאוד אה, ספליי של, אה, של מניות, שאנשים יצטרכו להיפטר וכולי. אין קרוזים, אין, אתם לא יוצאים לקרוזים, אין אישור לקרוז, חברים, נגמר, אין קרוזים. לא ראיתם את הוידאו של הקרוזים? אין קרוזים. תידוק דיברתי, uh, כל המניות שאתם רוצים, EW, אני לא יודע מה זה עוד שנייה, נסתכל מניה אחרונה EW, סבבה, אני אפרגן, כי ביקשתי את זה כמה פעמים. מה אנחנו רואים פה? יש פה איזה אדן שולדרס שהיא התפרקה, ועכשיו היא מנסה להתאושש. נחמד. לא הייתי עוד uh, משתולל עם CCL. תראו, יש פוטנציאל מאוד גדול בקרוזים, כן? שלא תבינו לא נכון. יש להם עוד הרבה לאן לעלות. בסדר, תראו, לפני הארונה, הם נסחרו ב-51, שזה פי שתיים מהיום. יש להם לאן לעלות. זה רגע בפרספקטיבה היסטורית. ואפילו, אפילו, אפילו, אם אנחנו רגע נזיז לרמה החודשית את הנרות, זאת אומרת, כל נר הוא חודש, בגדול יש פה טרנד עצל כלפי מעלה. אז פשוט צריך לחכות. כאילו פשוט צריך סבלנות, סבלנות, בקיצור. והאחרונה, חביבה, EW, שאין לי מושג מי זאת, אדוורד לי... מה זה? ווסס ווס. אדוורד לייב סיינסס קורפריישן, לא מכיר, לא... האמת פעם ראשונה שמבקשים ממני. בגדול, כל מה שאני רואה זה מניה שמאז יולי, היא כל פעם חוזרת לאותה נקודה, תסתכל. מי מישה, על EW, בוא, אני אעלה את השם שלך. אביב, אביב שאל על EW, מנהל שהאמת לא שאלו אף פעם, תסתכל, אני אמתח פה קו, כן, אני יודע, הוא לא מדויק, כן, אני יודע, התמיכה צריכה להיות פה, בסדר. תחסכו רגע את ההערות שאתם רואים לעצמכם, הוא לא עשה נכון, הוא לא מבין כלום. בגדול, נתקעה, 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 הצליחה לעבור, בדקה תמיכה, בדקה תמיכה, בדקה, נשבר, חזרה, עכשיו היא שוב באזור תמיכה. אז ההתנהגות ברורה לנו. אם היא יורדת מפה, לא נוגעים. אי אפשר לעשות שורט או כל דבר אחר. אם היא עולה, מתחילה לעלות, נרצה לראות אותה רק עוברת את השיא הזה, כי מה אנחנו יודעים להגיד? שכשהיא עוברת את השיא, הקטנצ'יק הזה, אז אנחנו רואים אותה כן מצליחה לייצר איזה שהם שיאים. זה, כרגע, אין מה. היא נעה בתוך... תחום, אתה רוצה, תמכור קולים פה, תקנה פוטים פה, תעשה דה-וויל סטרטג'י, והכל סבבה. אבל למי שכל זה היה סינית, אתם מוזמנים, מוזמנים אלינו להדרכות אופציות. אז כרגיל, תודה לכל מי שעלה ללייב הזה. אני מקווה שנהנתם. גם לא הייתי עצבני, לא כעסתי, לא הבעתי דעה שלילית על אף חברה, על אף בורסה הכי טובה בעולם, על אף הכלכלה החזקה בעולם, על אף שום דבר. הייתי באמת רגוע, כי נראה לי התעצבנתם עליי. לא יודע למה. אז uh, פתח את הביטקוין שנתית, תסתכל על זה רגע, יש פה uh, סופרצ'ט, אחרון, עוד שנייה, אנחנו נעשה, אז לפני שאני אומר תודה לכולם, אז תודה קודם כל למאנו על הסופרצ'טים, פשוט BKKT וראש שמחתו, מיכה, אוקיי. פתח את גרף הביטקוין השנתית ותסתכל על הממוצעים 250. BTC-USD. אני יודע שאתם לא רואים את המסך, עכשיו אתם רואים אותו. BTC-USD. אז כן, יש לנו פה את הציורים, אנחנו רוצים ממוצעים. מה רצית שאני אעלה? 20 ו-50. ממוצעים הנעים 20 ו-50 עומדים להיפגש למפגש פסגה. ושימו לב מי עומד באמצע המפגש פסגה, ההתראה של מיכו, שמחכה להם פה למפגש. כי מה יקרה במפגש? מה קורה כששני ממוצעים נעים נפגשים? על זה בפרקים הבאים, כי אנחנו נדבר על זה בהקשר של הנסד"ק, דווקא בהקשר השלילי. בהקשר הזה, זה הקשר מאוד מאוד חיובי, ולכן מנו מציע לכם להסתכל. ובכלל, אם אתם רוצים אפילו להיות עוד יותר יצירתיים, אני אחזיר את הנרות רגע, נראה לכם עוד משהו מגניב. אתם זוכרים שאמרתי שיש פה למטה את ההגה ימאים? אז נלחץ על ההגה ימאים. ונשנה פה לאינברט סקייל. ותראו, יש לנו תבנית של הדן שולדרס, אותו שמפו של אלי אוחנה. ואם תבנית הדן שולדרס הזו מתקיימת, אז הביטקוין הולך לעשות נפילה כזו. אבל רגע, הגרף הפוך. בואו נחזיר אותו למצב האמיתי שלו. אופ. אה, מה זה? יש סיכוי שהביטקוין יגיע ל-50,000, אבל הוא ב-42,000. חברים, יכול להיות שמחר מתחילה תנועה למעלה, יכול להיות שמחר הרוסים כובשים את אוקראינה, יכול להיות שמחר אני אשכח להעביר למצלמה הנכונה, ויכול להיות הרבה דברים. מה שכן, אני יודע שעד מחר אנחנו ניפגש, היום, עשר וחצי בלילה, אולי עשר ארבעים, עשר ארבעים נראה לי, שעה יותר מגניבה. ניפגש, נדבר על רוקו. אתם הולכים לדווח? אני לא הולך לדווח, כבר אני שכחתי. דרופבוקס, סנרן, קיודל, שייק שק ועוד ועוד. לא הספקתם עדיין לייק, פרגנו בלייק, מה אכפת לכם? זה לא עולה כלום, לוחצים על כפתור הלייק ויוטיוב אומר, חבר'ה, יש פה תוכן שמעניין עוד הרבה מאוד אנשים, ותופתעו לשמוע, כל יום מתווספים עוד אנשים שזה פעם ראשונה, ואתם כבר פה לפחות, כמה זמן הלייב הזה? שעה? לפחות שעה אתם בערוץ. תפרגנו, ככה זה חושף עוד אנשים. אז תודה לכולם, תודה על התגובות, תודה על הכעסים, על התשוקות, על היצרים, על כל דבר. שהווידאו של הבוקר הרע. וכן, אין לי שום דבר נגד הבורסה הישראלית. יש לי משהו נגד הימורים, כי הבורסה זה אחד המקומות אולי יותר מעניינים שיש לנו להשקיע בחברות. תודה לכולם, נפגש ממש בעוד כמה שעות בלייב, סיום מסחר. יאללה ביי.